אנחנו במקום הזה רוצים להוקיר תודה לכל גופי ההוראה בישראל, משקיעים בעתיד של עם ישראל, במיוחד האולפנות. זה אחד המפעלים האדירים, היפים, המקסימים של המדינה, כתבות על האולפנות, שמשמיצות אותם מכף רגל ועד ראש, וממש בגאונות. אין ספק שזה מושקע שם מאוד הכתבות האלה. ואני רוצה לומר, ואני אומר את זה דווקא מהמקום, שבו אנחנו תומכים בנפגעות. פשוט תומכים בהם, מאמינים להם, נותנים להם כוח, ויש לנו רשת של בתי דין שמטפלת בכל הנפגעות האלה. באמת, אני חושב שזה אסור לחסום למטפל, צריך לעזור להם, אבל פה לקחו את הנפגעות האלה, והשתמשו בהם לא בשביל לפתור את הבעיה, אלא בשביל להכפיש את האולפנות. כאילו כל האולפנות זה סדום ועמורה. וזה פשוט רשע. אין מילה אחרת. רשע. לקחת כל האולפנות, להפוך אותם לסדום ועמורה, זה רשע. אם יש פושע אחד, תתלה אותו לעת גבוה 50 אמה. יש 10 פושעים, תתלה אותם לעת גבוה 50 אמה. אבל בגלל זה להכפיש מאות אולפנות שעושות עבודת קודש, אלפי מורים ומורות שעושים עבודת קודש, פשוט גואל נפש. מאות אלפי תלמידים ותלמידות, להכפיש אותם, חדרים סודיים, חדרים חשוכים, כאילו פה נמצא מרתפי האינקוויזיציה. גזמתם. אני רוצה לומר לך שאני התקשרתי לנפגעות שמוזכרות שם בכתבה, והחזקתי את ידם, כי אני חושב שהם מגיע להם את כל התמיכה. 100%. אני התקשרתי ואמרתי להם, אני מחזק את ידיכם. אתם נפגעתם, מגיע לכם כל התמיכה שבעולם וכל האמון שבעולם. אבל זה לא הבעיה הנפגעות, הנפגעות קודש קודשים. הבעיה היא מה עשו מזה. בדיוק. מישהו בציניות לקח את זה, והשתמש בשביל להשמיץ את כל מפעל האולפנות, וצריך לשים את זה היום על השולחן, ולומר את זה בגלוי. ככה לא עושים עיתונות. ככה עושים פרופוגנדה. ככה עושים השמצה. הינדוס תודה, הרב. הינדוס תודה. אוח, אמרת את זה יפה יותר. והם היו עושים, הם היו עושים בהגינות, הרי בתיאטרון זה פי 10 יותר גרוע. באקדמיה זה פי 10 יותר גרוע. אני מדבר על הצבא ועל המשטרה. אבל תכתוב, צהל הוא מקום הכי מסוכן לבנות, שם יש הכי הרבה אטרדות ואונס וזה, מה הדבר הזה? זה מה שעשו, האולפנות, האולפנות, זה, אנחנו רוצים לומר מפעל, האולפנות הוא קודש קודשים. אני אומר לך מניסיון שלי, טיפלנו כמה פעמים לדברת באולפנות, לא ראינו, אתה יודע מה זה, במהירות, במהירות. קודם לצד החינוך, יש בעיה מקום כזה וכזה, במקום פתרו את הבעיה. במקום. אתה פה בעיה, אתה שם בעיה, לא רוצה להזכיר שמות, חלק אנשים מכירים, חלק אנשים לא מכירים. פשוט פתרו את הבעיה. לא כמו התיאטרון, שהיה שם אחד, איך קורא לו? שם כל אחד קיבל הנחת סלב. אנשים מקבלים הנחות. אייל גולן קיבל הנחות, הוא קיבל הנחות, כולם מקבלים הנחות. אני נגד ההנחות האלה, רב. מה זה? ודאי נגד. שימוקו בכלא, רב. ודאי, ודאי. והציונות הדתית, הגוף שהכי הרבה מטפל, יישר כוח ליהודית שילת, פורום תקנאים הראשונים שעשו את זה. לגמרי. והם עשו עבודה מצוינת וטיפלו, לפי דעתי, במאות מקרים. יש גוף כזה בציבור הכללי, החילוני, בשמאל יש דבר כזה? אין דבר כזה. זהו, אז... אבל הרב, צריך לחזק את בנות האולפנה, הרב. לחזק את בנות האולפנה, לחזק את... תמורים. תמורים, את הרשתות, את עמית, את צביעה. כל הרשתות שמטפלות בבנות. גם את ה...
עוזמות הפרטיות, את מנהל החמד, החינוך הדתי, לחזק אותם, חיזקו וימצאו, מקנעים בכם, ולכן תוקפים אתכם. תמשיכו בדרך הקודש, ברוך השם. אמן ואמן.